וילך משה, וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם בן מאה ועשרים שנה נוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא, ואדוני אמר אלי לא תעבור את הירדן הזה, אדוני אלוהיך הוא עובר לפניך, הוא ישמיד את הגויים האלה מלפניך וירשתם יהושע, הוא עובר לפניך כאשר דיבר אדוני ועשה אדוני להם, כאשר עשה לסיחון ולעוג, מלכי האמורי ולארצם, אשר השמיד אותם, ונתנם אדוני לפניכם, ועשיתם להם ככל המצווה, אשר ציוויתי אתכם, חיסכוהו ואמצו, אל תראו ואל תערצו מפניהם, כי אדוני אלוהיך, הוא ההולך עמך לא ירפך. ולא יעזבך. ויקרא משה להשוח, ויאמר אליו, לעיני כל ישראל, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ, אשר נשבע אדוני לאבותם לתת להם, ואתה תנחיל תנחילנה אותם. ואדוני הוא ההולך לפניך הוא יעמך לא ירפך ולא יעזבך לא תירא ולא תחת ויכתוב משה את התורה הזאת ויתנה אל הכהנים בן הלוי הנושאים את ארון ברית אדוני ואל כל זקני ישראל, ויצב משה אותם לאמור מקץ שבע שנים, במועד שנת השם איתה בחג הסוכות, בבוא כל ישראל, לראות את פני אדוני אלוהיך, במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם הקלט העם האנשים והנשים והטף וגריך אשר בשעריך למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את אדוני אלוהיכם ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת ובניהם אשר לא ידעו, ישמעו, ולמדו לראה את אדוני אלוהיכם כל הימים אשר אתם חיים על האדמה, אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. ויאמר אדוני אל משה הן קרבו ימיך למות, קראת יהושע, ויתייצבו באוהל מועד ועצבנו, וילך משה ויהושע, ויתייצבו באוהל מועד, וירא אדוני באוהל בעמוד ענן, ויעמוד עמוד הענן על פתח האוהל, ויאמר אדוני אל משה, הנך שוכבים אבותיך, וקם העם הזה וזנם אחרי אלוהי חראה הארץ אשר הוא בשם בקרבו ועזבני והפר את בריתי אשר קראתי איתו וחרפי בו ביום ההוא ועזבתם והסתרתי פניים מהם ויעלה כל ומצאו רעות רבות וצרות ואמר ביום ההוא הלוא על כי אין אלוהי בקרבי מצאוני הרעות האלה ואנוכי הסתיר הסתיר פני ביומהו על כל הרעה אשר עשה כי פנה אל אלוהים אחרים ועתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמד את בני ישראל שימה בפיהם למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל כי אביאנו אל האדמה אשר השפעתי לאבותיו זבת חלב ודבש ואכל בשבע ודשן ופניו אל אלוהים אחרים ועבדום וניאצוני והפרת בריתי והיה כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות, וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפיזעו, כי ידעתי את יצרו, אשר הוא עושה היום, בטרם אביאנו אל הארץ, אשר נשבעתי, ויכתוב משה את השירה הזאת ביום האור, וילמדה את בני ישראל, ויצרב את יהושע בן נון, ויאמר חזק ואמץ, כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ אשר נשבעתי להם, ואנוכי אהיה עמך. ויהי ככלות משה נכתוב את דברי התורה הזאת על ספר עד תומם ויצב משה את הלווים נושאי ארון ברית אדוני לאמור לקוח את ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד ארון ברית אדוני אלוהיכם וישם בך לעדה

ואדברה באוזניהם את הדברים האלה ואעידה בה את השמיים ואת הארץ כי ידעתי אחרי מותי כי השחית תשחיתון וסרתם מן הדרך אשר ציוויתי אתכם וקראת אתכם הרעה באחרית הימים כי תעשו את הרע ועיני אדוני להכעיסו במעשה ידיכם, וידבר משה באוזני כל כהן יסתעל את דברי השירה הזאת עד תומאם.